みなさんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。あず、キノヒミヤパニーム、シェルリラコマエゼハムーデ。あず、カニティッゼ、ミコンビニ、コンビニローソン。ואמרתי אני חייבת לקנות את זה ולעשות סרטון אז דובונים של רילקומה אז רילקומה אומר שני מילים רילקס וקומה רילקס אומר כאילו לרגע באנגלית וקומה אומר דובי דובון חמוד אז ביחד הם רביבו את המילים וקראו לו רילקומה אז בוא נאכל אותו הוא כזה טעים ונראה כזה חמוד נכון? אין מהמם אז הערכה הזאת, סליחה, הכינוח הזה, לא ערכה, אני לא עושה ערכות כרגע, עלה לי 360 ין. יותר נכון 389 ין, כי זה אחרי המס. הכנתי לעצמי כפית, ובוא נאכל את הדובי. בוא נראה ממה המוח שלו עשוי. זה כינוח שנראה ממש טעים. אוקיי, אתם הראשונים לראות את המוח שלו. ככה זה נראה. זה לא מוצ'י, זה בטוח. אז טעמתי את זה, וזה מנג'ו, שזה שועית מתוקה לבנה. אתם מכירים כבר את אזוקי, שזה שועית סגולה כזאת מתוקה, ומנג'ו זה שועית לבנה, ועושים מזה קינוחים. אז אסור לקומה. זה גיוני. אני לא יודעת כמה תאהבו את זה, אבל זה ממש טעם יפני, וחמודי מאוד יפני. את האמת? אהבתי. מאוד אהבתי. בוא נטעם את הדובי השני. אני לא יודעת איך קוראים לה דווקא. אני יודעת את רילקומה, אבל לא יודעת אותה. מי שיודע שיגיב לי. בוא נאכל לה את האוזן. או לא. אוקיי, זה קצת בצבע שונה. אתם רואים? מאוד אהבתי את הכינוחים האלה. רק נראה לי בגלל איך שזה נראה. זה הכל. זה לא מגיל. זה מתוק. זה כאילו... לא יודעת, מקסים בעיניי, זה כזה מתוקי. אני בעיקרון מנג'ו לא אוהבת, לא אוכלת בכלל. אבל כשזה בצורת רילקומה, זה הדבר הכי טעים בעולם. אוקיי חברים, אני מקווה שנהניתם מטעימות קינוחים ביפן. ככה קינוחים נראים ביפן, חמודים ומתוקים. יש כל מיני סגנונות, ובדרך כלל זה מהדורה מוגבלת. כמו זאתי, אז זה לא יופיע בקומביני עוד הרבה זמן, או בכלל. אז הייתי חייבת לקנות לכם ולראות סרטון ולעשות סרטון יותר נכון וזהו, תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שנהנתם, תעשו לייק, זה ממש ישמח אותי מי שרוצה לשמור איתי קשר, בוודאי יש לי קישורים למטה, פייסבוק, סנאפצ'אט וכל הדברים הטובים האלה ואם אהבתי את הסרטון ואתם רוצים לראות עוד קינוחים מגניבים שיש פה יש לי המון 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 סרטונים על זה פשוט תירשמו, וזה הכל וזהו, חבר'ה, ג'נה זה בובה זה ממש נראה כמו בובה. לא, את אומרת שזה לא בובה? לא. זה אני רואה שזה הוגה כאן, כאילו פה, אבל זה לא בובה? זה לא כאילו צעצוע? לא, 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 זה קרם. לא, זה קרם, וואו. אז בואו נתחיל קצת לחפור במוח של הלו קיטי. זה טעים מאוד. אני רוצה לנסות. כן.